קוראים לי רן מלמד, אני משנה למנכ״ל של עמותת ידיד, ואני מודה שאני די נרגש לעמוד פה היום, ולדעת שלפני 15 שנה, בעזרה של הרבה מאוד אנשים טובים, הצלחנו לקדם מהלך שעושה טוב לאנשים, עושה הרבה טוב. ואני מדבר על חוק ארוחה חמה לתלמיד, עם הדגש על החמה, היו ניסיונות גם לעשות את זה סתם ארוחה לתלמיד, שלא יהיה חם, והצלחנו לעצור אותם. אנחנו היום הזה, ננסה לספר קצת על מה היה, ואולי קצת להיכנס למה עוד הולך להיות, כי יש עוד הרבה עבודה. אנחנו ננסה לדבר גם על איך אפשר להביא משפחות מעוטות הכנסה והזדמנויות לצרוך קצת יותר פירות וירקות טריים, דבר שקשה להם תמיד. ואנחנו גם נדבר על יוזמה חדשה שמרגיזה לא מעט אנשים, לא אתם פה, מה שנקרא ההון ולפעמים גם השלטון, של ניסיון להטיל מס על משקאות ממותקים, כדי שבסופו של דבר אנשים כמוני אולי הסוכר שלהם ירד מ-482 לקצת פחות. אי אפשר להתחיל את המפגש שלנו היום בלי קצת ברכות, טיפה. גידי קרוך הוא המנכ״ל של ארגון לקט ישראל, שיחד עם ארגון מזון הוא השותף שלנו למפגש היום, אבל להרבה דברים נוספים. וגידי, בעזרתו הגדולה של חבר הכנסת אלי אלאלוף, אני לא אבקש ממך לקום עוד, יושב ראש ועדת העבודה, הרווחה והבריאות של הכנסת, ולשעבר המנכ״ל קרן רש"י, ועוד מעט תבינו את ההבדלים, הצליחו להעביר ממש לפני שבוע, בקריאה שנייה ושלישית בכנסת, שזה אומר סופי, את חוק הצלת מזון. וזה הישג מדהים. גידי עוד יספר לכם על זה קצת אחר כך, אבל אני חשבתי שצריך להתחיל בשוס. את העובדות אנחנו תכף נשים, אבל אני רוצה להגיד מהמקום שלי, כמישהו שלא הבין בתזונה, בביטחון תזונתי, שום דבר, אבל נשאב לזה בגלל פרופסור רוני קאופמן, לפני 15 שנה ויותר, עם מחקר שהוא עשה באוניברסיטת בן גוריון, על מצב הביטחון התזונתי או חוסר הביטחון התזונתי בקרב ילדים בנגב, ושהוא גמר את המחקר שתכף הוא יספר עליו הדברים שהוא עשה מאז, אני יצאתי די מזועזע מהפגישה שהייתה איתו, אני ושרי ריבקין, המנכ״לית של עמותת ידיד, ואנשים נוספים מידיד, ואמרנו שאנחנו חייבים לעשות משהו. ואז אמרנו לעצמנו, למה שלא נחזיר את מפעל ההזנה לבתי הספר? והשאר היסטוריה, שתכף נדבר עליה, כי יש לה חשיבות, אבל השאר היסטוריה. אני רק יכול להגיד לכם שהצעתי את הצעת החוק בפעם הראשונה לאופיר פינס, שהיה יושב ראש הוועדת הפנים, ושאול יעלום, שהיה יושב ראש ועדת החינוך, הם שאלו אותי כמה זה עולה. אז אמרתי להם בערך 1.5 מיליארד שקל לשנה. אז הם אמרו לי ביי ביי. ואנחנו עדיין פה, עם בערך קרוב לסכום הזה, ואולי אפילו יותר, עם לא מעט בעיות, אבל גם עם המון הצלחות. אבל אני באמת רוצה להתחיל עם רוני קאופמן, שהוא האיש שבלעדיו, לדעתי בכל אופן, כל נושא הביטחון התזונתי ובטח ארוחות חמות לילדים, לא היו נמצאים. אחר כך עוד נגיד תודה למוקד לביטחון תזונתי, לקבוצה של הקרנות, שאני יודע שלורי הלר, שהייתה אחת מהחברות בה, עזרה מאוד לפתח את הנושא הזה. יש עוד הרבה תודות, אבל בואו נתחיל בעניין. רוני, 15 שנה, היית כמעט הראשון שהתחיל, בחר לך אחד מהם. איך אתה מרגיש עם זה היום? מה אתה חושב, בסדר, לא בסדר? קודם כל, אני מוכרח להגיד קצת, רציתי קודם כל לספר לכם בשתי מילים, אם אפשר, שאני התחלתי, שמעתי מהסטודנטיות שלי בתואר שני, שיש להם לקוחות שהקריירה שלהם ריק, והם כנראה סובלות מרעב, מה דבר כזה, אני זה היה בשנת 2000, אני לא האמנתי, חשבתי שהן מדמיינות,
לא העליתי בדעתי שמדינת ישראל, יש בעיה כזאת בכלל של רעב, חוסר, את המילה חוסר ביטחון סוציאלי בכלל לא ידענו אז. חשבתי שיש את זה בביאפרה, בעולם שלישי, במקומות שיש שם, לא יודע מה, אסונות טבע גדולים, זה, ובתי תמחוי, זה נראה לי מושגים שלקוחים מהסיפורים שלמדתי על השטייטל או משהו כזה, או ממאה שערים, זאת אומרת, זה בירושלים, זה נראה לי דבר שלא קיים. ובאמת שהתחלנו לחקור את זה ולבדוק, והתברר שבעיה הזאת קיימת בארצות הברית. אז אמרנו, טוב, ארצות הברית מאלה, זה מדינה קפיטליסטית, אנטי-חברתית, אין שם מדינת רווחה, אולי שם, אבל פה לא. וכשעשינו את הסקר הראשון, ואחר כך עשו גם ברוקדל לסקר נוסף ארצי, אנחנו עשינו בנגב, וגילינו שיש פה בעיה רצינית. אמרנו, טוב, רק שישמעו על הבעיה הזאת מרוב בושה, שיש לנו דבר כזה במדינה, איך יכול להיות מדינה כזאת עשירה, מבוססת, יעיפו את הדבר הזה ויפטרו אותו בשנייה, כן? זה לא יכול להיות דבר כזה. ואנחנו עכשיו יושבים כמעט 20 שנה אחרי זה, והנתונים של הסקר האחרון ב-2016 מראים שהבעיה לא רק התייצבה בישראל על 18% לפחות, 18-20%, אלא יחסית למקומות אחרים, יחסית לארצות הברית, ונמצא פה אנשים שמכירים את המציאות בארצות הברית, ואנחנו משתמשים באותו מדד כדי לבדוק, הבעיה רק מעמיקה ומחמירה הזאת, מה שמצאו בסקר האחרון, ש-50% מהמשפחות שמצאו שהן בחוסר ביטחון תזונתי ב-2011, הן גם ב-2016. זאת אומרת, יש לנו פה אנשים שזה המציאות חיים שלהם, ובאמת, אולי ההגדרה של, אתם יודעים שיש שתי הגדרות של חוסר ביטחון תזונתי, יש הגדרה של עולם שלישי, עולם עני, ויש של מדינות עשירות, כן? כשאנחנו מתגאים להשתייך אליהם. אז בעולם השלישי, החלום, האידיאל, זה שתהיה אספקה של מזון, שאנשים לא יקבלו, לא יאכלו בתת-תזונה, שזה מסכל חיים. וההגדרה בעולם המערבי, בעולם העשיר, זה שאנשים, זה יותר בכיוון של שיש זכות לאנשים לקבל אוכל, מזין, באופן סדיר, באמצעים מקובלים, בכבוד. זאת אומרת, לא שצריכים לבקש חסדים, ולא צריכים לפנות לפחי זבל, ולא לפנות לעמותות או בנקי מזון. הם מקבלים וקונים בעצמם, ואם הם לא מצליחים לקנות בעצמם מהקצבאות שלהם או מהשכר שלהם, אז המדינה דואגת לסבסד את המזון ולדאוג למזון בריא וכו' וכו'. אבל מה שאני מתרשם, והמאבק שלנו, מה שמתרשם שבאמת היום הכיוון הוא יותר של עולם שלישי מאשר של עולם עשיר, אבל זה לא היה המטרה שלנו שהלכנו למאבק הזה על חוק ההזנה, והיינו בטוחים שחוק ההזנה זה רק תחנה ראשונה. כן, תחנה ראשונה, חוק ההזנה, ורצינו חוק הזנה, והצעת החוק שגיבשו בידיד, ונאבקו עליה הסטודנטים שלנו וההורים, ההורים, ועדי ההורים בדרום שהתגייסו לזה, וכל מיני ארגונים אחרים שגייסנו, הכוונה הייתה שיהיה חוק אוניברסלי, שיהיה תוכנית שישתתפו בה גם ילדים של עניים וגם ילדים שלא עניים, ולא יהיו שם הרבה התניות, ויוכלו להשתתף ולקבל הזנה כזכות, כן? וזה לא היה פעם ראשונה, אני לא יודע כמה פה אנשים קיבלו, השתתפו בהזנה. יש פה אנשים שקיבלו, השתתפו בתוכנית ההזנה? טוב, אז אני רואה שאני יחידי, אני קשה לי להאמין, אז אני חשבתי על תוכנית ההזנה ודיברתי עם אנשים להתגייס למאבק בנושא של החזרת תוכנית ההזנה, כי אני בעצמי השתתפתי בתוכנית ההזנה, גדלתי בשכונת בקה, שזו הייתה שכונת עוני בירושלים, ספר גאולים, היה לנו תוכנית ההזנה. לא היה יום לימודים ארוך, לא היו התנויות כאלו, הייתה תוכנית ההזנה, למדנו גם לבשל וכל הדברים האלו. אני אגיד לכם את האמת, לא אהבתי את האוכל שם. לא אהבתי, אבל זו הייתה תוכנית שהתחילה עוד לפני הקמת המדינה, ואחר כך הגיעה לחצי מהתלמידים במדינת ישראל, שנתנה הרגשה מאוד טובה שיש מישהו שדואג.
כן? שהמדינה דואגת, דואגת שאני יהיה לי אוכל, היה ארוחת 10, שוקו, והיינו מקבלים גם שוקו ולחמנייה, והיינו מקבלים גם ארוחה. ואני אמרתי, לפחות בוא, קודם כל, להחזיר את ההרגשה הזאת שיש מדינה שדואגת, שלא צריכים לפנות לכל מיני חסדים, לדודה באמריקה או מה ששלחה לנו חבילות. ידעתי שיש לי אוכל ואני אוכל לאכול משהו בבית ספר. ודבר נוסף, אמרתי גם מבחינה, אני גם בעצמי אקטיביסט, ואמרתי, אם עושים מאבק ואומרים בוא נחזיר משהו, זה יותר קל מאשר להמציא משהו חדש. כן, ובאמת, תיארתי עצמי שגם בין חברי הכנסת, יש אנשים שהשתתפו ואכלו בהזנה הזאת, והרגישו אותו דבר כמו שאני הרגשתי. של רובי ריבלין, אנשים כאלו, היו, הכירו את הדברים האלו. בקיצור, התוכנית ההזנה שהייתה בעבר, היא נפלה. היא נפלה בשנות ה-70, באמצע 76 או 77, הפסיקו אותה. 79. 79 הפסיקו אותה, אבל עשו עליה מחקר מאוד חשוב, ואני מאמין שאפשר ללמוד מההיסטוריה וכדאי, וזו המטרה שלי היום, גם להגיד מה אפשר ללמוד מהעבר כדי לפתח את התוכנית הזאת, שבאמת תוכנית חשובה ביותר בעיניי, אולי ההישג הכי גדול שהיה לנו בתחום הביטחון תזונתי, ואולי גם בדברים אחרים, תוכנית מאוד מאוד חשובה. היא נפלה משני דברים, דבר אחד, הגדילו ב-67 את התשלומי הורים, הגדילו תשלומי הורים, מעמד בינוני ברח מהתוכנית. ברח מהתוכנית פשוט. זה הפך לתוכנית לעניים. תוכנית לעניים לא מחזיקה מעמד, היא גרועה תמיד, תמיד מקצצים בה. אם לא נמצא שם מעמד בינוני, היותר חזקים בקהילה שדורשים ועומדים על הרמה ועל האיכות, זה מדרדר. אז זה דבר אחד. דבר שני, בתקופה הזאת של שנות ה-70, וכותב את זה פרופסור דורון, חתן פרס ישראל, מדינת ישראל הלכה לכיוון צדק חברתי. הייתה חקיקה מאוד מסיבית של חוקים, שנתנו קצבאות נדיבות שמאפשרות לאנשים להתקיים בכבוד, ולא צריכים, מי שלא יכול לעבוד מכל מיני סיבות, לא צריך ללכת ולבקש טובות מאף אחד, ההכנסה שיש לו אמורה להספיק לו גם כדי להזין את המשפחה שלו ולא לבקש טובות מאף אחד. אז היה פה שני דברים. אני חשבתי שהלקחים האלו ידריכו גם את הכנסת, כן? אבל לא, זה לא מה שקרה, זאת אומרת, הם לא קיבלו, אנחנו העברנו את יולי תמיר ועוד, לבני, כן? החוק עבר, היה מאבק באמת ציבורי יפה, לא זוכר כזה יפה. לא הוא עבר על ידי יולי תמיר. בדיוק, בדיוק. הוא עבר על ידי רוחמה. כן, לא, אז אני אומר, החוק עבר בקריאה ראשונה דווקא מהאופוזיציה. ואנחנו היינו שם, כל ההורים והסטודנטים, והתחבקנו והתנשקנו, והיינו מאושרים, אבל כמובן הממשלה לא אהבה את זה. ואז בא קונטרה, והביאו הצעת חוק של רוחמה אברהם, שהיא כמובן הכניסה את כל המוקשים האלו שמונעים מהדבר, מהתוכנית הזאת להצליח ולהתרחב, והקימו איזו ועדה עם הירשזון, שהיה יושב ראש הוועדה, ו... כבר התוכנית הסופית שהגיעה, זה לא היה תוכנית שלנו, עשו אותה, התנו אותה קודם כל רק ביום לימודים ארוך, כאילו שילדים שלא הולכים ליום לימודים ארוך לא רעבים, ושמו עוד כל מיני דברים, חילקו, זאת אומרת, המדינה לא לקחה זה אחריות מלאה, דרשו תשלומי הורים, דרשו השתתפות, הייתה השתתפות של קרן רש"י, אני חושב גם, נכון? תכף אלי יספר, אני שאתה תסיים. הייתה השתתפות, זאת אומרת, לא, המדינה לא לקחה אחריות מלאה, ואני חושב שהדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים לחשוב עליו היום, זה בכל אופן, זה תוכנית הדגל. אני רוצה אולי רק מילה, חשבנו שאחרי שתהיה חוק ההזנה, יהיו עוד חוקים, יגדילו קצבאות וכל זה, וניפטר מהצרה הזאת, שבאמת לא מתאימה למדינה שלנו ולתרבות שלנו ולתפיסה. אני שכחתי להגיד גם שהיו בהתחלה המחקרים הראשונים, הממשלה נתנה אמברגו על התוצאות שלהם, עשו מכון ברוקדייל מחקר אחרי המחקר שאנחנו עשינו בנגב, הם עשו מחקר. יצאו תוצאות מאוד קשות בישראל, על חוסר ביטחון תזונתי בישראל, הם לא נתנו לפרסם את זה. אמרו, זה בושה, זה בושה לישראל. טוב, אנחנו כבר שכחנו מהימים האלו. ועכשיו שיצא הדוח הביטחון התזונתי של 2016, יצא סוף סוף השנה, בניגוד לפעמים הקודמות, לא היו הפגנות, לא היו צעקות, לא היה...
לדעתי הציבור איכשהו נרגע בעניין הזה, וזה חבל מאוד. עסוק בלהישרד. אני גם חושש כמה זמן התוכנית הזאת תישרד. אז רוני, כדי שנוכל לדבר על איפה, מתי התוכנית, איך היא תמשיך וכדומה. כן, אז אני אומר, יש קודם כל צריכים לדאוג שהיא תמשיך. זה מאבק אחד. אז חיים אלפרין, שיבוא לכאן עוד מעט, יציג גם את הנתונים, ותוכלו לראות מה קורה, איפה הכשלים ומה קורה, אבל אני ברשותך, אני רוצה בינתיים להמשיך הלאה, אנחנו נחזור אליך אחר כך. שכתבנו את הצעת החוק, היו לה שלושה עקרונות. עיקרון אחד, כל הילדים אוכלים אותו דבר, פשוט כדי שלא יהיו מעמדות. העיקרון השני, שהתשלום יהיה פרוגרסיבי. מי שיש לו משלם ומי שיש לו אין, לא משלם, מקבל את האוכל חינם. והעיקרון השלישי, אני מזכיר, אנחנו מדברים על שנת 2002-2003, התקופה של הגזרות הכלכליות הקשות, אבטלה גדולה. אנחנו גילינו אז ש... אם מפעל ההזנה מתקיים מכיתה א' ומגן חובה ועד י' ב', הוא מייצר עוד כ-60 אלף מקומות עבודה, חשבנו שזו הזדמנות טובה. אנחנו נדבר אחר כך על מה קרה עם שלושת העקרונות האלה. אבל בטוח שדבר אחד קרה, ואם הוא לא היה קורה, לא היינו עומדים פה היום. ולדבר הזה קוראים אלי אלאלוף. כי אלי אלאלוף עשה, שהיה אז מנכ״ל קרן רש"י, הצליח לעשות... תרגיל במובן החיובי, הכי חיובי שיכול להיות. הוא הכריח את הממשלה לקבל את מפעל ההזנה להרבה שנים. ואני לא אשכח את הפעם הראשונה שנפגשנו על הנושא הזה, הוא אמר לי, תזכור שאני עוד 5 שנים יוצא. וחמש שנים אחרי זה שנפגשנו, הוא אמר לי, הנה, אתה רואה, אמרתי לך שאני יוצא, והמפעל נמצא. אז אלי, הבמה שלך, איך מצליח פילנטרופ, איך מצליחה פילנטרופיה לעשות... כזה שינוי עמוק, ולמה זה לא יכול לקרות, או למה זה לא קורה בדברים אחרים? טוב, אני, שנינו מבאר שבע, אבל לא נפגשים בבאר שבע, אז תודה לתל אביב ולרן שהזמין אותנו ביחד. אני מכיר סיפור אחר במפעל ההזנה. ושיהיה ברוך, המדינה הזאת לא, הממשלה כולל זאת, לא תיזום שום דבר שלא יבוא מבחוץ. אל תצפו שהממשלה תיזום לבד, הגדלת קצבאות, יותר תקציבים לקשישים, טיפול בחד-הוריות וכו' וכו'. אני מודה, אני לא הייתי איש ממשלה, למרות שהייתי היסטורית בטעות, כעוזר של פרופסור יגאל ידין, בישיבה עם יגאל אורוביץ, ששם הוא סגר את מפעל ההזנה, לכן אני הזכרתי לך את השנה. הם סגרו מבחינה, בצורה מאוד פשוטה. בשביל יגאל אורוביץ זה היה אדון שאין לו, ובשבילו זה הוצאה מיותרת. שום ניתוח בישיבה הזאת שהייתה בוועדת שרים לענייני רווחה בראשות יגאל ידין, שום נימוק חשוב לילד, חשיבות של הילד, חשיבות של תזונה נכונה וכו', זה לא עניין אותו, עניין אותו הסכום. שתיים, למפעל הזנה צברו תדמית קטסטרופלית. מפעל הזנה עבד במיוחד, כששר בא אז הוא לא ארוחה בזכות מפעל הזנה. כשבאו אורחים לבתי ספר, עשו להם ארוחות שחיתות, על חשבון מפעל ההזנה. ואז כמה שיותר, מפעל ההזנה לא סיפק יותר אוכל לילדים. הוא הייתה מערכת בזבזנית, היום היינו אומרים מושחתת, שנפלה לבד, וחסכה כמה מיליונים אז בלירות, בתקופה של אורוביץ. שתיים, כל הנימוקים אז, סוציאליים, חברתיים, תזונתיים וכו'. זה לא עניין אותה הוועדה עצמי. זה מעניין ללכת לראות את הפרוטוקול. ההזדמנות השנייה שהייתה לי, כשהתמניתי להיות מנכ״ל קרן רש"י, באוגוסט 95, הגיע אליי פגישה ראשונה בתפקידי החדש, פלטי סתיוי, מנכ״ל אגודה לקידום החינוך,
שיקחתי ככה, וזה היה שמח, שמחנו לפגוש, והוא אומר לי, תשמע, יש לי מפעל שאני מחלק אוכל כל יום ל-1,200 ילדים. מי שהיה לפניך, היא רוצה לסגור לי את זה. אמרתי, כמה זה עולה? אז 8 שקלים. אמרתי, השתגעת? בוא נגדיל אותו. בוא נלך על ההגדלה. המפעל הזה נולד רק בזכות החוצפה שלנו להגדיל אותו. ואז מספר שרים עברו וכל אחד נתן את הטיפ שלו. ואני חייב לציין אותם מפני שאף אחד לא ראה את זה בראייה רחבה וכו'. אתה רוצה כמה גרושים ניתן לך. הראשון שהאמין בזה, זה יצחק לוי, הרב יצחק לוי. כי הוא אמר לי, זה צורה לגנוב את הילדים שהולכים לשס. אני מצטט. כי הוא, שבא מהחינוך הדתי הממלכתי, איבד ילדים. ואז, ונתחיל מהגן. הוא קבע שמתחילים מגיל 3. אחר כך תופתעו. יוסי שריד. יוסי שריד אומר, כמה כסף צריך להגדיל, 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 להגדיל. ואז הוא באמת שחרר סכום גדול. אחר כך יולי תמיר. ואז נכנס הפוליטיקה של שרון, ופה המאבק מי יגיש את הצעת חוק. אז אני מודה באשמה, ישבתי גם עם יולי תמיר וגם עם רוחמה אברהם, כי מה שמעניין אותי זה הרוחות. וזו הייתה התקופה שלמדתי מה זה פוליטיקה במרכאות קטנונית. אבל גם שרון לא קפץ לעגלה, עד שהגענו עם המייסד של קרן ראשי, גוסטב לובן, שיום לפני הפגישה עם שרון, נעשתי לקחת אותו, הוא אמר לי, מה אתה רוצה שאני אעשה סייסטה? הוא היה רק בן 90, צעיר. הוא אומר לי, קח אותי לראות משהו. אז לקחתי אותו למקסם בחדרה. מועדון של ילדים אתיופים, יהודים אתיופים. אני מאז אני נזהר. ואז אני שוויצר, אומר לו, תסתכל. תסתכל איזה מועדון, מחשבים, זה וזה. ואז הוא אומר, תקרא לילד הזה, אני קורא לו, אומר, תשאל אותו אם הוא אכל, זה היה 3:00. ואז הוא ראה את הראש ככה. הילד אומר, תקרא לשני שם. אותה תגובה של ילד, בוא ניתן צ'אנס לסטטיסטיקה, אולי השלישי. וגם הוא אמר, אז הוא אומר, בשביל מה אתה מביא להם מחשבים? הם לא אוכלים. ולמחרת היינו אצל שרון. במקביל היו הפעולות שלכם ושל ידיד ושל הפוליטיקאים של הכנסת. ואנחנו נכנסים לישיבה, והזקן שלנו שבחיים לא אמר משפט של יותר מ5-6 מילים, אומר לו, תגיד לו שראינו אתמול ילדים רעבים בישראל. אז אנחנו אומרים, אני אומר לשרון, תרגם לו, אז הוא אומר, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה נוכל לכל הילדים? למה אתה נותן לכולם? אני אומר, אז באותה תקופה היינו עם 15 או 18 אלף. ואז הוא אומר, אני לא יכול לבד לעשות, הוא אומר, אתה מדינה חזקה, אתה עשירה וזה, אבל אם אתה צריך שאני אעזור לך, אני אעזור לך. ועם כל ההפגנות, באמת, אני אומר את זה בלי לזלזל בשום הפגנה, אני מעריך ומעריץ את מי שיורד לרחוב ורץ אחרי משימות שהוא קבע לעצמו. הוא אומר לי, אם הוא יעזור לי, אני אלך, אבל יהיה לי תירוץ. תגיד לו כמה הוא יעזור. אז אני פונה מ' לבן, אבל קומביין הוא פובע לידי, בכמה אתה יכול לעזור לו? הוא אומר, אתה יודע יותר טוב ממני מה יש לי בכיס, תגיד לו מה שאתה רוצה. אתם יודעים איזה מצב להיות? וליד זה יש חקיקה ויש כל הדברים הגדולים. אני אומר לו, אני יכול להציע לו 30 מיליון דולר בצרפתית. אז הוא אומר לי, תנסה קצת לפחוס, אבל בסדר, תגיד לו כן. אז אני אומר לשרון, אני אומר לו, אדוני ראש הממשלה, הוא אמר שהוא יתחיל ב-30 מיליון דולר. מסתכל. יש לו 30 מיליון דולר? יש לו. מיד, אבל נפחוס.
היה איתנו אילן כהן, אז מנכ"ל משרד ראש הממשלה. אני חושב שהוא מטייל עוד עם המכתב בכיס, כי הוא כל כך התרגש. ואז הוא אומר, מתי אני אקבל מכתב התחייבות? אז אמרנו לו, מחר ב-8 בבוקר. ואז הוא נתן את ההוראה, תריצו את החקיקה. אז אני אומר, כאדם פרטי, כמשרת קרן וכקרן, זה היה רגע של איבוד כל החושים, יכולת לחיות את המומנט הזה. ואז אמרנו מה שאמרתי לך. אתה תראה, אני אכניס את המדינה להיריון. אין שום סיבה שהבריאות הנפשית והבריאות בכלל ובריאות בזכות התזונה לא יהיה באחריות מדינה. אנחנו נביא את המדינה לזה. לכן אני שמח, אני לפני כמה שבועות ביקשתי משמואל אבואב, כמה ארוחות אתם עוד מחלקים, כי כשאני עזבתי היינו רק ב-300,000. היום זה 358,000 מנות ולא מספיק. אז בשביל זה, אלי, הזמנו את חיים אלפרין. איפה חיים? פה? הנה, פה. איפה אתה? הנה. נו, תבוא, תבוא. ביקשנו שיבוא ויגיד את העובדות כמו שהם. אני לא יודע אם הוא עובד במשרד החינוך, אבל בראשי עבד קשה מאוד. אז אלי, ברשותך, בוא נפסיק איתך רגע. אני אגמור רק מילה אחת. בסדר גמור. אסור שמפעל הזנה לא יהיה במימון מדינה. ואסור שהחוק שעבר שבוע שעבר על איסוף מזון, בזכות העבודה האדירה של אנשי לקט, באמת, אני גידי וקומפני, והחברים שלו, אסור שזה יחליף את הספקת המזון של המדינה. שימשיכו לעשות את זה, לא תמיד עבור, במרכאות עניים, אנשים שלא מתפקדים, לא תמיד עניים, ואסור שזה יבוא במקום, כי זה קל מאוד למצוא איזו מערכת שתגיד, אז אם ככה, זה כמה מיליארד שקלים הם יצליחו לאסוף, אז בשביל מה לשלם את הארוחות? כמה זה היום ארוחה? 13 שקל? 14. אז אסור שנוציא כ-350 או 358 אלף מנות ביום. מפני שהיום, לדעתי, המדינה הייתה צריכה להיות במצב שמספקת כמיליון ארוחות ביום בכל מערכת החינוך, מהגיל הרך, מהלידה ועד לפחות מיליון. לתיכון. ואם אני אוסיף, לפני שאני אזמין את חיים אלפרין, כשיולי תמיר נבחרה להיות שרת חינוך, היא עשתה שני דברים. אחד, בגלל ענייני המורים, היא ניסתה להוריד את המילה חמה מהארוחה, והצלחנו למנוע את זה. והדבר השני, היא השיגה תקציב בשביל הגני חובה. תכף חיים יספר למה לא כל הילדים בפוטנציה מקבלים תערוכה, אז אני חושב שזה יהיה קשור. אז חיים, אתה יכול לדבר משם עם המצגת שלך, המצגת גם פה על הדוכן, אם אתה רוצה אני יכול להעביר לך את הדפים. חיים אלפרין, מי שלא יודע, ממונה על כל פרויקט ההזנה, הפרויקטים למיניהם במשרד החינוך. טוב, אוקיי. התמונה הזאת אומרת בעצם את תמונת המצב הכמותית, באופן הכי פשוט שאפשר, אבל כמו שאתם יודעים, מבינים מאחורי כל מספר ומאחורי כל שורה עומד סיפור שלם. אז אני ברשותכם רוצה להתחיל מיוחה, מה שנקרא בשפת משרד החינוך יום חינוך ארוך, ואנחנו מתייחסים פה לתמונת המצב שמתארת את תוכנית העבודה שלנו. כלומר, אנחנו מתייחסים רק ליישובים באשכולות 1 עד 5, יש ביום חינוך ארוך יישובים שמצב הסוציו-אקונומי שלהם יותר גבוה, אנחנו כרגע לצורך העניין, מבטרים להם אם הם לא רוצים להצטרף לתוכנית. למרות שעל פי חוק הם חייבים, אבל יש מלחמות שאתה מנהל ויש מלחמות שפחות. אז כמו שאתם רואים, אתם רואים פה את הפוטנציאל, אפשר אחר כך להביא את המצגת למי שלא להוט לצלם, ואל מולו אתם רואים את הביצוע. ביום חינוך ארוך אנחנו מדברים על 1,500 גני ילדים ו-743 בתי ספר, כשבסך הכל אנחנו מדברים על פוטנציאל של בערך 430 אלף ילדים, כשמתוכו אוכלים 368 בערך. יש עוד 368. כשאנחנו היום בסוף אוקטובר, והתמונה עוד יכולה להתייצב
בשוליים. עוד מעט אני אגיד גם על זה משהו. תוכנית מילד זה תוכנית שהמשרד מפעיל, שהיא תוכנית רשות, ופה כל הפוטנציאל ממומש, כי כל מי שבתוכנית מקבל גם יום ארוך וגם ארוחת צהריים. תוכנית ניצנים היא תוכנית יחסית חדשה, שנותנת מענה לילדי גנים וא' ב', הילד מכירה אותה היטב, ובתוכנית הזאת בעצם גם היא מבחינת פוטנציאל, כל מי שבתוכנית מקבל גם ארוחת צהריים, ועומד אני אגיד גם על זה מילה. יש לנו עוד ממש בקצה ניסוי שאנחנו עושים יחד עם אגף לחינוך מיוחד, שבו לא יודע אם אתם יודעים, אבל נכון להיום ילדי החינוך המיוחד שזכאים לארוחות צהריים, שזה הלקויות הקשות, מקבלים את ההזנה באמצעות הקצבה לרשות, והרשות אמורה לתת לזה מענה. במסגרת הניסוי הזה אנחנו הצענו שתוכנית ההזנה תיתן מענה לארוחות צהריים. יש שביעות רצון מאוד גדולה, אבל משיקולים של, דרך לקרוא לזה, לחוס על ההורים, אנחנו לא מרחיבים אותה, משום שבעצם מה שקורה הוא שהמשרד מעביר סכום לרשות, והרשות וההורים מהוונים אותו גם לטובת החופשות שבהם המשרד לא מתקצב. אז לכן אנחנו לא מרחיבים אותה, למרות ששביעות הרצון היא מאוד גדולה. כלומר, הילדים מקבלים אוכל הרבה יותר מגוון, הרבה יותר טעים, והם מאוד שמחים בניסוי הזה. נראה מתי נוכל לפרוץ את המחסום הזה. אז זה הסך הכלים. עכשיו אני רוצה רגע לעבור לנושא הספקים, כי גם הוא חלק מהתמונה המעניינת, הוא פה בתחתית. כמו שאתם רואים, היינו במצב סביר של מאגר בסביבות 50-52 ספקים, ועוד מה שנקרא ספקים עצמאיים, שאנחנו נותנים מענים במקומות מאוד מרוחקים, שיש ספק מקומי שנותן, אני יודע מה, קיבוץ בצפון נותן לבית ספר שנמצא בקיבוץ. ובשנת תשע"ח, כשתוכנית ניצנים נכנסה, הכנסנו למערכת גם ספקי רשויות. ספקי רשויות זה בעצם ספק שבו הרשות המקומית היא זאת שעושה הסכם עם ספק הזנה, שעומד בכללים שאנחנו מגדירים ומתחייב להתחייבויות שאנחנו דורשים. מבחינת הצוות שמטפל בתוכנית ההזנה, הוא מטפל באותו דבר, הוא רק לא משלם לו. כלומר, במקום שאנחנו משלם לספק של כפר סבא, כפר סבא משלמת לו, אבל אנחנו מפקחים עליו באותה מידה מבחינת אחריות והאיכות של האוכל שאנחנו דורשים שיגיע לילדים. זאת תמונת המצב של התוכניות האלה. יש לך לעבוד, רן? ורק להשלים את התמונה, צריך לתאר את תמונת המצב של מה קורה במדינת ישראל בנושא רגישות לאלרגנים. מבחינת, עכשיו זה רעש גדול, אנחנו מנסים למזער את הבעיה. נכון להיום, מבחינת המחויבות שלנו, אנחנו משתדלים לתת מנה לכל ילד שאפשר. אני רוצה להגיד משהו לשבחה של קרן רש"י שאלי לא סיפר. כשהתחלנו במפעל הזה במשותף, המשרד יחד עם קרן רש"י, אחת ההנחות העבודה הייתה שאנחנו משתדלים לתת לכל ילד משהו שמתאים לו. ואני אומר את זה בניגוד לאוצר, כי יכולנו להגיד, זה עלות המנה, 14 שקל, שלום, מי שרוצה משהו אחר, שיוסיף. אנחנו לא עבדנו ככה, אלא אני אומר את זה כי זה קשור לאשכולות 1 עד 3 במיוחד, לרשויות החרדיות, הילדים מקבלים בקשרות, מה שנקרא גבוהה, אני קורא לה קשרות נוספת, שבהם העלות המנה היא יותר גבוהה, והמדינה נותנת להם את הדבר הזה, ואנחנו משתתפים יחד עם הרשות ביתרה, אבל הילדים לא סופגים אותה. אז אני אומר את זה בהקשר של המנות ללא אלרגנים, שגם התמונה שאתם רואים פה, שכמעט 900 ילדים מקבלים מנות ביום, שלא נתבלבל, זה מנות ביום, התמונה הזאת היא לא התמונה המלאה, כי בעצם יש ילדים שאנחנו לא יכולים לתת להם מנות כי האלרגן לא מוגדר, ואי אפשר לתת לילדים שרגישים לבוטנים ברמת סכנת חיים, אין לנו מנה לתת להם. אז מתנהל על זה דיאלוג רצוף, קשה עם ההורים שאומרים לא מספיק הילד ככה, ולא מספיק ככה, ולא מספיק ככה, אנחנו מצטערים. כל עוד אין לנו אפשרות לתת מנה מעובדחת שאנחנו מרגישים שאנחנו שלמים איתה, אז אנחנו לא יכולים לתת לה מענה. איפה הקאץ' ביכולת שלנו לתת מענה לכל הילדים? אז הוא מורכב משלושת הרכיבים שאתם רואים פה. אני הגדרתי לצוות שלנו שהמשימה לשנה הזאת היא יותר ילדים אוכלים יותר. כלומר, לא רק יותר ילדים אוכלים, אלא גם יותר ילדים אוכלים יותר. כי חלק מהקושי הוא העובדה שילדים וההורים שלהם, והרבה פעמים זה הצוות, מתקשים לארכן את העובדה שמגיע מזון מבחוץ. ולמשל, בשנה שעברה התחלנו להכניס חומרים יותר איכותיים, ומה שנקרא ללא קמח איכותי ולא קמח לבן, קמח חום וכו' וכו', וקטניות.
וחלק מהקושי הוא העובדה שילדים מתקשים לעכל את העובדה שזה מזון שמגיע מבחוץ. היו לנו תלונות חמורות על שחורים באוכל, שבעצם בסך הכל קמח מלא, או עדשים, או כל מיני דברים כאלה, שבעצם אנחנו מתקשים להכיל את הדבר הזה כשהאוכל מגיע מבחוץ, וזה חלק מהדיאלוג שלנו עם משרד הבריאות על ההגדרה המחודשת של איך אנחנו מגדירים את כמות החלבונים, הפחמימות וכל מיני שצריכה להיות במנה, ואנחנו במסע ומתן רצוף, איך אנחנו משדרגים את הדבר הזה. התנדנו למשל מנה צמחונית. קשה מאוד להכיל מנה צמחונית, כי אתם צריכים, ובתודעה של ילד, הוא מקבל 3 תוספות. הוא לא מקבל היום אוכל, הוא מקבל 3 תוספות. זה תוספת, זה תוספת, זה תוספת. איפה המנה? כלומר, אנחנו צריכים להיות מספיק חכמים להבין, הילד, כן, כן, אין לו פולקה צמחוני כשאתה רוצה לתת לו מנה צמחונית. אז מה אם עדשים זה נפלא, או שהוא יוכל להיות מאוד טעימה? אבל זה לא המנה שהוא רגיל או רוצה להיות רגיל אליה. וזה חלק מהדברים שאנחנו עסוקים בהם השנה, גם להכניס מוצרים חדשים איכותיים יותר, וגם לראות את המנה השלמה כולה, כדבר שאמור לתת פתרון, ואז במילה אתה יכול לעשות, נגיד, פשטדה, שכמות החלבון שלה תהיה נמוכה, אבל היא כאלה תהיה את המנה העיקרית, ובתוספת תהיה בעצם כל הדברים שאנחנו רוצים, אז זה רכיב אחד. הרכיב השני, שהוא הרכיב היותר קשה, זה הרשויות באשכולות החלשים, שמאוד מתקשות לעמוד בחלק שלהן במימון של התוכנית. צריך להבין, כשאנחנו אומרים אנחנו נותנים אוכל לילדים, אז אם לוקח רק לשם הדוגמה את רהט, שיש בה 20,000 ילדים, ההוצאה השנתית של רהט יכולה להגיע למשהו כמו 1 או 2 מיליון בשנה, בחלק של ההשתתפות שלה. אומר ראש הרשות, אין לי. אומר, שבוע הייתי בעוד רשות, בלקיה הייתי לפני שבוע, אומר ראש הרשות, המתחלפים, לא יודעים מה יהיה, אבל הוא אומר, בהגדרה אין לי, אז מה הם עושים? אומרים למנהלים, תביאו אתם את הכסף. המנהלים אומרים, מה זה תביאו את הכסף? כלומר, נתבע מהילדים שאין להם, שישלמו את החלק שלהם, שהוא החלק של הרשות. כלומר, יש פה איזה סוג של מעגל סגור שאנחנו מנסים לפרוץ אותו. דווקא במגזר הבדואי בדרום, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים להגיע לפתרון טוב יחד עם הרשות לבדואים, ולחייב את הרשויות בתקציב שהמדינה מאפשרת להם עכשיו ליזום פרויקטים, שאחד הפרויקטים יהיה החלק שלהם בתוכנית ההזנה, באופן שבו כל הילדים הזכאים יוכלו לאכול. כשצריך להבין שאם זה יהיה חינם, אני אומר פה הערה של איש חינוך, אם זה יהיה חינם, עלול להיות שאנחנו נראה מנות זרוקות ברחובות, שילדים לא ישתמשו בהם כי בבעלה זה לא מעניין. אם יהיה איזושהי השתתפות מזערית של הילדים, כלומר של המשפחות, שהם הבינו שזה משהו, למעט המשפחות העניות לגמרי, כן, אבל באופן נורמטיבי, ילד, כמו שעד אתמול, עד שהוצאנו את הקיוסקים מבתי הספר, ילדים ידעו שהם יכולים להביא 5 שקלים לקנות בקיוסק. ואין בעיה. והרכיב האחרון הוא באמת הרכיב של הילדים וההתמודדות עם צוותי החינוך, שגם היא התמודדות לא פשוטה. לשמחתי, אני יכול להגיד, הסתדרות המורים, לאורך כל השנים יוסי וסרמן עמד לצידי, וכל פעם היו מגיעים תלונות בשוליים, קצת הזויות של גננת צמחונית שאמרה למה אני צריכה לתת לילדים אוכל בשרי, או מורה שאמרה, אני מורה של כיתה א', למה אני צריכה להיות מלצרית בהפסקה, ועוד כל מיני כאלה. הסתדרות המורים מעולם לא נתנה גב לתלונות האלה, ואנחנו המשכנו והתפתחנו, ואני חושב שאנחנו היום נמצאים במקום מאוד טוב יחסית. התלונה היחידה, אני חושב העיקרית, שאני יכול, חוץ מהמאמץ הקבוע שאנחנו עושים כל השנה, שאני אומר לעצמנו, זה שאנחנו לא מספיק מספרים עד כמה הדבר הזה נפלא, חשוב וגדול, ורק אינדיקציה קטנה, חוק יוחה עד לפני שנה, לפני שנכנסנו עם תוכנית ניצנים, נתן מענה בבתי הספר רק 4 ימים בשבוע, כי אלה היו ימים הארוכים, יום שלישי הוא יום קצר. והיה לנו אינדיקציות מאוד מהירות, שאחוז הנוכחות במגזר הבדואי בדרום היה יותר מ-100% בימים שבה הייתה הזנה, לעומת הימים שלא הייתה הזנה. מאוד פשוט, לא צריך לעשות מחקרים ארוכי טווח בשביל לקבל תשובה לשאלות האלה. מעבר לזה, מה זה? נכון. עוד הערה אחת לגבי השקף הראשון שהתייחסתי לנושא הספקים. היה לנו ויכוח עם האוצר, איך הם מורידים את עלות המנה, איך מורידים את עלות האוכל, ואחת המסקנות הכי טבעיות של אנשי כלכלה וכספים, זה בוא נפחית את מספר הספקים. כל ספק ייתן 30-40 אלף מנות, ווואלה, נעשה מחיר,
נקרא את עצמנו במחיר, נרוויח עוד משהו. אני אמרתי לבחור החביב מהחשב הכללי, תודה רבה, הערתך נרשמה, יש לנו מטרות נוספות, אנחנו רוצים שיהיו מפעלים חוץ מזמינים, שזה כאילו פתרון שמצדיק את ההיבט הארגוני, אנחנו רוצים שיהיו גם מקומות קרובים בהיבט הזה של יכולת לתת מענה לתעסוקה, וכך התחיל בדימונה ובחורה ובמגדל העמק ועוד כל מיני מקומות שבעצם נתן מענה דווקא לאוכלוסייה החלשה שתוכל לעבוד בקייטרינג האלה, עבודה קשה, אבל היא מתגמלת, ובסך הכל אני חושב שחוץ ממה שאנחנו כל הזמן לא מרוצים, בגדול אני חושב שמדינת ישראל יכולה להיות גאה במהלך הזה. מיצוי הפוטנציאל תלוי בשני דברים. אחד, ההמלצה שלנו הייתה להפחית את ההשתתפות ברשויות החלשות, מ-10% באשכול 1 ל-5%, זה דיון תקציבי שאנחנו עוד לא איתו, כי התקציב הבא כבר כידוע סגור. אנחנו חושבים שזה ייתן מענה, אבל הוא ייתן מענה חלקי. אני אסביר גם למה. חלק מהבעיה שלנו היא למצב את התהליכים האלה. כי לפני 3 שנים, מאיר כהן היה שר רווחה, ושי פירון היה שר חינוך, ועשינו מהלך, 4 שנים, 5 שנים עוברות, ועשינו מהלך מאוד גדול של הפחתה של השתתפות הרשויות של אשכול 1-4 ברמה של 5-10% השתתפות, זה משמעותי, זה דרמטי, ואמרנו, 110. 110. ועשינו את המהלך הזה, וזה החזיק מעמד 5 שנים, אבל בשנה שאחרי זה, זה נעלם עם אותם צרות, אותם בעיות. כלומר, אני טענתי שאם לא עושים את זה במהלך של אכיפה במקביל, להודיע לרשות שלא מעניין אותנו כלום, אנחנו נקבע מכם את הסכום הזה גם אם תשתוללו ואני לא יודע מה תעשו, זה לא עבד, כשצריך להבין שכשרשות לא רוצה, יודעת לבעוט. אנחנו מכירים את הסיפור של הנמלה, שאפשר לזרוק אותה באוכל ולהגיד הגיע אוכל מלוכלך, ועוד כל מיני כאלה שיכולים לפגוע. תבינו את ההשתתפויות של הרשויות מצד אחד, ואת החלק של ההורים מצד שני. כלומר, רשות, בשביל להיות מסוגלת לכלכל את מעשיה בתמונה, צריכה להיות מסוגלת לגבות מההורים נכון, ולשלם נכון כדי שהיא תדע, הרשות היחידה, מתוך כל הרשויות שעובדות, שעובדת ככה נכון, זאת באר שבע. בבאר שבע ההורים, לא, הרשות לא משתמשת במנהלים כגובים עבורה, אלא היא מנהלת את, זה, את הכל ברשות, ואז במילה כל מי שזכאי להנחות מגיע לרשות ומבקש הנחות, וכתוצאה מזה באמת, בבאר שבע יש תקציב יהודי לטובת ההזנה, כמעט 3 מיליון שקל בשנה, בבאר שבע משלמת את חלקה, וזה אחרי שהיא כיזזה את כל מה שהיא גבתה מההורים, כלומר זה עלות ישירה של הרשות, אתם מבינים שבשקולות, ברשויות יותר חלשות, יותר מסובך לנהל את זה, או שאין להם עניין, או שאין להם יכולת, או שילוב של שניהם גם יחד. והגענו לסוף. אז חיים, קודם כל תודה בינתיים. מי שירצה את ה... להתעמק במצגת, אני מניח, חיים, שאתה מרשה לי להעביר אותה. וישאר נעימן. וחשוב לנו עדיין עוד איזשהו, לפני שאנחנו עוברים לאיזשהו, לשני היבטים פרקטיים שהם חשובים מאוד, עוד איזשהו היבט אקדמי משהו. אני רוצה להזמין את דוקטור ג'נטה עזראייב, אמרתי נכון, כבר אני לא יודע, שהיא מנהלת את המועצה לביטחון תזונתי, ויצא לי יחד איתה להכין מסמך מאוד מעניין, שעוסק במודלים בעולם, במה אפשר לעשות, באיך צריך לעשות, קצת חומר לחשיבה, המצגת שלך, 5 דקות. אז אני אציג פה בעצם עבודה שנעשתה במועצה הלאומית לביטחון תזונתית, שוב רן מאוד עזר לנו, נמצאת כאן דורית טדלר, שהיא תזונאית של המועצה, אביטל הירש ועירית לבנה. אז הנה, תסתכלו ככה, נראות היום ארוחות בבתי ספר בעולם, הנה, יש לכם כאן דוגמאות מארצות הברית, ספרד, גריס, קרן, זאת אומרת, זה בעצם מה שילדים בדרך כלל מקבלים כל יום בבית ספר. אז מבחינה תיאורטית יש לנו 2 שיטות, ונכתב די הרבה כבר על ארוחות בבתי ספר. יש מודל סלקטיבי ומודל אוניברסלי. מה מודל סלקטיבי אומר? שלא כל הילדים במדינה מקבלים את הארוחות, יש מין מסנן בכניסה שמכניס את הילדים לתוכניות, והמדינות הן שונות אחד מהשנייה,
הן שונות ברוחב של המסנן הזה. למשל, המסנן שלנו בישראל הוא מאוד צר. אצלנו רק 15% מכל התלמידים מקבלים, מגיעים, נכנסים לתוך הדלת הזו של ארוחות בבתי ספר. תוכניות בארצות הברית ותוכניות בצרפת הן גם תוכניות סלקטיביות, מכיוון שקיימות קריטריונים בכניסה כמו רמת הכנסה או אזור מגורים או רמת ההשכלה של ההורים, אבל עדיין הם מגיעים לסלקציה של 50%, 60% אפילו מכלל התלמידים במדינה. מצד שני קיימת גם גישה אוניברסלית שאומרת שכל הילדים במדינה מקבלים את הארוחות, והמדינות המצליחות ביותר זה תוכנית יפנית ותוכנית הפינית, המדינות העשירות בעצם יכולות להרשות לעצמן להכניס כל הילדים לתוך התוכנית הסלקטיבית אוניברסלית, סליחה. הנה, יש לנו למשל דוגמה של הצרפת, מה קורה בצרפת? בצרפת כ-50% מהילדים מקבלים ארוחות בבית ספר, משפחות מקבלות סיוע, וזה תלוי ברמת ההכנסה של המשפחה, יש סולם של ההכנסות, 50% מהארוחה הם מסובסד על ידי משרד החינוך, עלות הארוחה עולה, העלות הנה מ-4.3 עד 5.5 יורו לארוחה, אבל משפחה שיש לה למשל שני ילדים בית ספר משלמת 2.5 יורו לילד ליום. ושוב, הסלקציה בצרפת הרבה יותר רחבה מסלקציה שלנו, הם מגיעים ל-50-60% מכלל התלמידים במדינה. אם אנחנו מסתכלים על התוכניות האוניברסליות, התוכנית האוניברסלית הכי אולי פופולרית או יפה או מצליחה היא תוכנית פינית. שם כל הילדים מקבלים ארוחות בית ספר, 99% מהילדים בכיתה ג'-ד' מקבלים ארוחות בוקר, 94% מכלל התלמידים מקבלים ארוחות צהריים בבית ספר. עלות הארוחה היא בעצם, אין לי נתונים של עלות הארוחה, זה 2.5 יורו, אבל ביורו, אבל העלות היא כל כך נמוכה בגלל שהילדים משתתפים בהכנה, הם מנקים, הם מסדרים, זאת אומרת, כל העלויות הלוגיסטיות בעצם נעשים על ידי ילדים בית ספר, לכן זה בעצם מוריד את העלות של הארוחה. המורים והתלמידים הם אוכלים ביחד, וזה בעצם תמיכה מאוד רחבה למסורת, לנימוס. הילדים והמורים מעבירים ביחד כ-30-45 דקות בית ספר, ובעצם זה אחד מהפנים החשובים של התוכניות אוניברסל. סליחה? אין לי מספר מדויק, אבל זה כל הילדים בעצם במדינה. ככה זה נראה אצלנו, זו בעצם התמונה של ארוחה בישראל. לא, זה אחד מהתמונות, זה פשוט... מה בעצם, השלב שלי זה לדבר על החזון, ואולי גם על חלק התיאורטי, אבל החזון שלנו, ובמיוחד רן תרם לזה, זה דרך לתוכנית אוניברסלית. למה זה חשוב לנו? במדינת ישראל אנחנו יודעים שאין שינוי ברמת אי-ביטחון תזונתי בקרב הילדים, וזה כ-30%, זאת אומרת, כל ילד שלישי כמעט מגיע רעב, ואחוז ההשתתפות, אחוז ההשתתפות זה כ-15%, זאת אומרת, אנחנו לא מכסים אפילו חצי מהילדים הרעבים שחיים באי-ביטחון תזונתי לתוכניות ההזנה. בשל מספר המצומצם התלמידים המשתתפים בתוכנית ההזנה, התוכניות אינן מעניקות מענה הולם לבעיות ההשמנה ואי ביטחון תזונתי, ולכן אנחנו דוגלים בהעברה הדרגתית לתוכניות אוניברסליות. מה שכבר רן דיבר על זה, העלות של התוכנית האוניברסלית זה כ1.5 מיליארד, ואנחנו בעצם דוגלים בהעברה בשלבים הדרגתיים מבתי ספר יסודיים, חטיבות ביניים ואז הרחבה לחטיבות עליונות. הנחלת המודל האוניברסלי ישמש גם כמנוף לפיתוח כלכלי, כי זה יתרום למאבק בפערים בין מרכז לפריפריה, למאבק בשיעורי אבטלה גבוהים, לפיתוח שיתוף פעולה עם משרד החקלאות ולפיתוח תוכניות חינוכיות מלוות. זה בעצם בקצרה, ושוב רן תרם רבות לעבודה הזו ובכלל לפיתוח החזון. תודה. תודה רבה. אנחנו מתקדמים במהירות, אני מקווה. דיברנו על זה שיולי תמיר ניסתה בזמנו להוריד את המילה חמה מהארוחה. וצריך לזכור שיש בתי ספר כמובן שלא מקבלים הזנה בכלל, מכל מיני סיבות. אבל יש גם כל מיני מיזמים פרטיים,
ארגוניים, אחרים. ויש מיזם אחד שאני מאוד מאוד אוהב אותו, יש לי קצת הסתייגויות, אבל אני מאוד אוהב, את יכולה לחזור הילד, אין, כרגע אין מצגת. שהוא מאוד מעניין ומבטיח, והוא עוסק בהכנת כריכים לארוחת בוקר, או בכלל, וארוחת בוקר היא מאוד חשובה, ואני מאוד שמח שנמצאת איתנו רותם יוסף, המנכ"לית של נבט, שזה פרויקט מדהים, שאני אשמח אם תוכלי בזמן קצר, לתאר לנו מה אתם עושים. טוב, אז דיברנו קצת על החוק של ארוחה חמה ועל ארוחות צהריים. נבט נכנסת במקום אחר לגמרי, שמדבר בעצם על ארוחות בוקר. גם תוכנית ההזנה בעצם לא מופעלת עד, מופעלת עד כיתה ו', אנחנו פועלים מכיתות א' עד כיתות י' ב', מתוך ההנחה שילד בכיתה ז' לא מפסיק להיות רעב והבעיות שלו לא נפתרות. וגם מתוך הגישה שאם ילד מגיע, דיברו על זה פה, רעב לבית ספר, הוא לא יכול ללמוד, והחשיבות היא באמת שהוא יאכל בבוקר, בשעות שהוא צריך ללמוד ולהתרכז ולהיות נוכח בבית ספר. אז מה שאנחנו עושים בעצם היום זה פועלים בכל הארץ, מספקים כריכים לארוחת 10,000 ל-8,000 ילדים, באמת בכמעט 50 רשויות מקומיות, ב-130 בתי ספר. דיברנו קצת, פחות דיברנו על ההשפעות, אנחנו עכשיו עושים מחקר שמלווה בעצם את בתי הספר שאנחנו פועלים בהם, כדי להבין את ההשלכות של התוכנית. לפני שבוע הגיעו התוצאות ביניים והם הפתיעו גם אותי. אנחנו רואים שם, כמובן שהפרמטרים הרגילים של ריכוז, דיברת על סולידריות, על מה בעצם התחושה של תלמיד שהבית ספר דואג לו לאוכל, עושה עבורו ואיך הוא מרגיש הרבה יותר מחויב להגיע לבית ספר, אבל שלושה פרמטרים מעניינים זה הנושא של היעדרויות, הנושא של שיעורי אלימות והנושא של צריכת רטלין. ראינו ש-40, בבתי הספר שהתוכנית קיימת יש ירידה של 40% בתלמידים שנעדרים מבית ספר, בעיקר בשכבות הגדולות ששם יש להם אינסנטיב, הם בדרך כלל גם הולכים לעבוד, אז התוכנית הזאת מצליחה להביא אותם לבית ספר. 46% דיווחו על נושא של ירידה בשיעורי האלימות בבית ספר, תלמידים הרבה יותר רגועים, הרבה יותר פנויים ללמידה. והנתון לדעתי הכי מעניין זה הנושא של צריכת רטלין, ירידה של 12% בתלמידים שמהרגע שהתוכנית התחילה לפעול בבית הספר שלהם מקבלים רטלין. זה משהו שידענו הרבה זמן שיש לו השפעה, אבל פתאום קיבלנו אישוש גם במחקר ובאחוז לדעתי לא מבוטל. אני אדבר קצת על העלויות, שזה נראה לי הדבר הכי חשוב. אנחנו מצליחים לעשות את זה בעלויות מאוד מאוד נמוכות, של 3 שקלים ליום, של 540 שקלים לילד לשנת לימודים. תוכנית שכדי להזין 50,000 ילדים, שזה האי ביטחון תזונתי הכי חמור במדינה, העלות היא בסביבות ה-18 מיליון שקלים. זה לא בשמיים. ולדעתי זה דבר שצריך להכניס ולהרחיב אותו, אם במסגרת חוק ארוחה יומית לתלמיד, אם במסגרת הצעות חוק שרן עכשיו מקדם לארוחות בוקר, אבל אני חושבת שיש פה עניין גם כלכלי שהוא נכון וגם מחשבתי, ילד שהוא רעב צריך לאכול בשעות הלימודים, גם אם ניתן לו, אלי דיבר איתי מקודם, לא כריך אחד אלא 2, זה עדיין בחצי יותר זול מהעלות של ארוחה חמה. תודה רבה, אנחנו עושים את זה קצר, אבל מי שירצה עוד, שייכנס לאתר של נבט וילמד. ומפה לדוברת האחרונה שלנו, שהיא אמורה להיות הדוברת הפרקטית ביותר, יחד עם אלי, כי התפקיד של... הפרקטית ביותר. כי יחד עם אלי, התפקיד שלה זה להמשיך את המהלכים. לראות איך אנחנו יכולים להוביל פעילות מול הממשלה, לחייב את הממשלה לקבל החלטות ולהרחיב את מפעלי ההזנה. אז מי שלא מכיר, חברת הכנסת, איילת נחמיאס ורבין. תודה רן ותודה על הכנס הזה, ואני מוכרחה להגיד לכם שיושב כאן איש שמאוד יקר ללבי, וזה חבר הכנסת אלי אלאלוף, שהוא באמת מורי ורבי בנושאים חברתיים רבים. ואני רוצה לספר לכם על איזשהו דיון שהתקיים בקבוצת ההורים בכיתות של התאומים שלי, שהם בני 7, ממש בשבוע החולף.
כדי לסדר לנו קצת את הראש בפרופורציות, חיים. הדיון עכשיו בבתי הספר, אתה לא תאמין לי, הוא כמה זמן יש לילדים לאכול את ארוחת הבוקר. זה דיון שאי אפשר לתאר אותו, הם קצת נהיו כמו בצבא, ואתה מגלה פתאום שאם לא מוציאים אותם לאכול כמה דקות קודם, הילדים לא מספיקים לאכול. עכשיו, זה דיון, באמת זה היה, אותו דיון היה בבית הספר של הבן הגדול שלי, שלומד בבית ספר אחר. כלומר, אנחנו, באמת, ואני אומרת את זה במובן הכי, אני מרגישה פריבילגית לחלוטין. כי אני יודעת שהדיון שאני מקיימת בכיתה של הילדים שלי, הוא דיון שאצל כמות אדירה של ילדים במדינת ישראל, המשפחות בכלל לא יכולות לקיים. למה? כי אצלנו, גם יש לנו את הפריבילגיה לקיים את הדיון על איכות האוכל. ועל אם יש ילד אלרגי, אז להורים יש אפשרות להתחשב בילד האלרגי. והם לא יביאו מזון שיש בו חלב, והם לא יביאו מזון שיש בו סומסום, והם לא יביאו מזון שיש בו בוטנים חיים. זה דיון פריבילגי. אבל כשאתה מבין שאתה מקיים את הדיון הזה מתוך מקום של יכולת, לפחות אצלי, זה עובד מיד בכיוון ההפוך. לחשוב על הילדים שלמזלם, אולי אצלם יש את תוכנית נבט, אולי למזלם הם חלק מהמיצוי פוטנציאל של התוכניות של משרד החינוך, וכמו שחיים באמת הזכיר, אני תוכנית ניצנים מכירה ממש ממש מקרוב, ויחד עם חברת הכנסת רחל עזריה העברנו לפני 3 שנים, לא להאמין חיים, זה כבר לפני 3 שנים, את חוק הפיקוח על מזון בצהרונים. אני מזכירה לפחות לכל מי שנוכח כאן, שגם הדיון הזה היה חייב להתקיים, כי איכות המזון בצהרונים הייתה לכל הפחות מוטלת בספק, היא בוודאי לא נראתה כמו מגש בפינלנד או ביפן או בארצות הברית. ואנחנו נמצאים כאן שנה אחרי שנה, וצריך להגיד פה תודה אדירה מכל הלב לרן מלמד ולעמותת ידיד, אבל באמת לרן במידה רבה שנושא את המשימה הזאת על כתפיו. מדוע? משום שאני הגשתי, ותאמינו או לא, מזכירת הכנסת לפני כמה חודשים ניגשה אליי, והיא אמרה לי, איילת, את הגשת את כל ההצעות חוק האלה בכוונה בנושא ארוחה יומית? אמרתי לה, כן. היא אמרה לי, את הגשת איזה 5 הצעות ברצף? אמרתי לה, נכון. היא אמרה לי, התכוונת לזה? אמרתי לה, כן. היא אמרה לי, למה? ואז הסברתי לה את הבעייתיות שקיימת במיצוי הפוטנציאל, את העובדה שיש היום 842 אלף ילדים מתחת לקו העוני במדינת ישראל. עכשיו צריך להגיד, לא כל ילד שמוגדר מתחת לקו העוני הוא אוטומטית ילד שסובל מרעב. יכול להיות שתהיה בעיה בביטחון התזונתי שלו, אבל זה לא אותו דבר. תכף אנחנו רגע, אם לא אכפת לכם, אנחנו גם נקדיש מילה למה זה ביטחון תזונתי היום. כי ביטחון תזונתי היום, 2018, הוא לא ביטחון תזונתי שהיה במפעל ההזנה של 1979, זה ברור לכולנו. ולכן גם זה דיון שחייבים לקיים אותו. אבל העובדה שיש 842 אלף ילדים שמוגדרים מתחת לקו העוני, שזה 31.2% מילדי ישראל, אנחנו צריכים להבין שאנחנו במציאות הזויה, שבה פעם לאנשים היה כסף והמדינה הייתה ענייה. היום המדינה עשירה, אבל לאנשים לא בהכרח יש את האמצעים להזין את הילדים שלהם כראוי. כל הנתונים שצוינו כאן, גם בפרויקט נבט וגם שציין רוני קאופמן, פרופסור רוני קאופמן, לא מפתיעים אף אחד מאיתנו שמתעסק בתזונה. זאת אומרת, אני לא מופתעת מהירידה באלימות, ואני לא מופתעת מנוכחות יותר גבוהה. אני כן מצטערת על זה שאין יותר רשויות מקומיות שבוחרות לקחת את הניהול הכספי לידיים שלהן, כי אני בטוחה שזה היה עוזר במיצוי הפוטנציאל. אבל אני יודעת דבר אחד, שכל זמן שכל ממשלה, אגב, אני לא צריך להגיד משהו בנושא חוק יום חינוך ארוך, לא הממשלה הנוכחית היא היחידה שדחתה כל שנה את היישום של יוחה, את היישום המלא. עשו את זה ממשלות ב-20 שנה האחרונות. ואני חושבת שמה שהיה רצוי שהממשלה תעשה, זה ללכת למהלך אסטרטגי הרבה יותר גדול, וזה לבטל את חוק יום חינוך ארוך, ולהגיד בואו נגיד מה אנחנו רוצים במקום, מה נכון במקום כל פעם, בכל שנת תקציב או דוק תקציב, לבטל את חוק יום חינוך ארוך, לבוא ולהגיד מה אנחנו רוצים במקום, מה היה ב-2018 או ב-2019, להגיד מהו המנגנון הנכון שבו אנחנו רוצים לא רק להזין את הילדים, אלא לחנך אותם, כי אנחנו יודעים שזה מורכב מהרבה הרבה דברים, הנושא הזה של איך אנחנו מייצרים שוויון הזדמנויות, ובסוף צריך לזכור שהמזון בראש וראשונה הוא מטרה חברתית גדולה מאוד, שנועדה לייצר מצב שבו יש קצת יותר שוויון הזדמנויות.
עכשיו, אני יכולה להגיד לכם שבוועדת הכלכלה, וגם בוועדה של, אלי אללוף, אנחנו עוסקים הרבה מאוד במהו סל המזון הנכון להיום. אתה ציינת בצדק, חיים, את כל הנושא של מה היום כולל, שהרכב התזונתי של מה שהיום מגישים במפעל הזנה, הוא לא דומה למה שהגישו לפני 15 שנים כשעשו את זה לראשונה. זה ברור לחלוטין. אנחנו עוסקים עכשיו כל הזמן בנושא המחירים, בין אם מדובר במזון ללא גלוטן, שזה כבר נהיה בכלל דבר לגמרי שגרתי, הרבה אנשים, גם אנשים שלא רגישים לגלוטן, לא צורכים גלוטן. ואנחנו כל הזמן שואלים את עצמנו את השאלה, איך אנחנו מייצרים סל מזון יותר איכותי? לפני 3 שנים, באמת לא להאמין שכבר חלפו 3 שנים, אני ביקשתי מהממ"מ לעשות עבודה, שאגב ידעתי מה התוצאות שלה, וזה היה באמת גם לבקשתו של רן. מי האנשים שמצליחים לצרוך סל מזון בריאות ראוי במדינת ישראל? אתם מתארים לכם את התשובות, נכון? זאת אומרת, זה ברור שבאשכולות ומי שסובל מעוני, בוודאי מעוני בין דורי, ברור לחלוטין שהוא גם סובל מחוסר נגישות למזון בריא, מלחם ועד קטניות או ירקות ופירות, שהם היום מאוד יקרים במדינת ישראל, ויש פה איזה אבסורד יחסי, משום שאנחנו שוק שבסך הכל יודע לספק את הצרכים של אזרחיו, לא בכל מדינה זה נכון, ואנחנו יודעים לספק את צרכי הפירות והירקות שלנו. והתזונה הגרועה אגב ביותר, היא הייתה בנושא של השתייה, אני שמחתי מאוד אגב צריך להגיד, תראו איך לפעמים יודעים לעבוד קואליציה ואופוזיציה, ולא לראשונה, כשהשר בנט נכנס לתפקידו כשר חינוך, אמרתי לו שאני מבקשת להניח הצעת חוק, שתוציא מבתי הספר את כל המזון הלא בריא, והוא אמר לי, הילד, תזבי, את לא צריכה, אני הולך לעשות את זה, ואני אומרת לכם בכנות, אותי מה שמעניין זה שדברים יעשו. לא הגשתי הצעת חוק, שמחתי עליו, וזה הוכח כנכון, הוא עשה את זה. עכשיו צריך להוציא את זה, גם לאט לאט זה יוצא מהמתנסים, זה צריך לצאת ממקום, חייבים להנגיש לאנשים, הדרך להנגיש מזון בריא היא לא רק בזה שמנגישים מזון בריא, אלא גם זה שמונים נגישות, סליחה שאני אומרת, למזון לא בריא. וזה מאוד מאוד משמח. הלוואי, והיינו במציאות שבה לא רק שהחוק מורחב, אלא שגם היינו במציאות שבה יש ארוחה יומית לתלמידים בחופשות. זה היה מאוד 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 משמח אותי. אני פועלת הרבה בנושא הזה של נוער בסיכון, לראות פתרונות בשבילו בקיץ, כי אחד הדברים הנוראים, הקשים ביותר שאתה רואה, זה מה עושה חופשת הקיץ למי שהם בני נוער בסיכון, לא רק מבחינת מזון, אלא בכלל. והדבר האחרון שאני רוצה לסיים בו, כי אני חושבת שהוא מאוד מאוד חשוב, הזכיר גם אלי וגם חיים הזכיר את הנושא של תעסוקה באמצעות מפעלי ההזנה. אני כל הזמן מדמיינת לעצמי בסופו של דבר, יכול להיות שזה קצת פנטזיה, אבל אני, היום יש לנו הרבה מאוד בני הגיל השלישי, אנשים שיודעים לבשל נפלא ומחפשים תעסוקה. גם רוצים להשלים את הפרנסה, חלקם אפילו רק מחפשים תעסוקה כדי לא להשתגע. ואני חולמת על מטבחים קהילתיים, אני ממש חולמת על זה. זאת אומרת, במובן הזה, התיאור של מה שקורה בפינלנד ממש עורר אצלי קנאה. כי אני חושבת שבסופו של דבר, זה המנגנון האמיתי והיחידי כמעט, שיכול לייצר מצב שבו לכל ילד במדינת ישראל תהיה נגישות למזון בריא. אנחנו נצטרך לראות מה אנחנו עושים בממשלה הזאת, שכנראה ימיה כבר קצרים, אבל בוודאי גם בממשלות הבאות. כי דבר אחד ברור, יש כמות יותר גדולה של ילדים עניים במדינת ישראל, ומיצוי הפוטנציאל לא קרוב אפילו להיות מלא. ולכן, לנו יש פה אחריות ציבורית, אבל גם אני מרגישה לפחות גם אחריות אישית. תודה. תודה רבה. לפני שאנחנו מבקשים מהדוברים שלנו משפט סיום, האם יש 2 או 3 שאלות מהקהל אנחנו יכולים לקבל? ואם אין, אז אנחנו נעבור למשפטי... יש? איפה? בבקשה. רק תגידי מאיפה את ו... אני חושבת שאת צודקת ב-1000%, אני חושבת שהמהלך שעשינו בעזרתו, אגב, צריך להגיד, של השר כחלון, אני אמנם חוק הצהרונים הוא על שמי,
אבל צריך להגיד שיש השר כחלון בלעדיו, 900 מיליון שקל, אם הם לא היו מגיעים, לא הייתה תוכנית ניצנים, לא היה שום דבר מהסוג הזה, וצריך להזכיר פה שני חברי כנסת מדהימים אחרים, שזה חבר הכנסת יעקב מרגי וחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. כלומר, אני הקדמתי במובן הזה שאני, לשמחתי, סימנתי איזשהו קו, אבל אני לחלוטין מסכימה איתך, ואני יודעת שגם אנשים כמו אלי אלאלוף וגם חברי כנסת אחרים, דודי אמסלם ואחרים, כל הזמן עוסקים בנושא של הנחות על קייטנות וחוגים. כל הנושא של עלות גידול ילדים זה דבר שהתעסקתי בו מהיום שנכנסתי לכנסת, ואני מקווה שלאט לאט אנחנו כן נצליח לעשות את זה. תצליחו את ההון האנושי של המורים הגילאים. יש עוד שאלה? כן, אישה עם מזון. אני לא מבין, החוק חל ומוצר רק על ידי 50%. ואתם אומרים, הרשויות לא משתפות פעולה, אז תקפו עליהן שיתוף פעולה. כשרשות לא רוצה, למשל, לפתח כבישים מסוימים, משרד הפנים אומר לה, או שתעשי את זה, או שלא תקבלו את כל התקציבים שלכם. לכן לא ברור לי האימפוטנטיות של משרד החינוך שאומר, הרשות לא רוצה, בסדר, אז רק 50%. חיים, אתה רוצה להתייחס? אני אענה לך בדוגמה. בסדר? הייתי בשבוע שעבר ברשות אחת, לפני זה הייתי ברשות אחרת. אמרתי לראש הרשות ולמנהל אגף החינוך ולגזבר, תשמעו, אתם עוברים על החוק? כמו שהוא חל עליי, הוא חל עליכם. מה זה הדבר הזה? הייתי יותר תקיף מאשר אני עכשיו. ואמר לי הגזבר, בלי להתבלבל, חוק התקציב גובר על חוק ארוחה יומית. אין לי כסף, ולכן זה לא יהיה. עכשיו, כשאנחנו פונים למשרד הפנים דרך המחוזות, הוא אומר, הוא צודק. אני לא מדבר על זה שיש רשויות שיש להם חשב מלווה, שהוא בכלל, אם אתה לא אומר לו את ההכנסה, הוא בכלל לא אומר שיהיה לך לגעת בזה. כלומר, זה שרשות ענייה מייצרת לסדרי העדיפויות, לפעמים הם צודקים כי זה מה שיש לה, לפעמים הם מעוותים כי היא לא יודעת להתנהל, בשורה התחתונה, חוק התקציב גובר על כל חוק אחר. לכן האמירה שלך היא נחמדה, אבל היא לא אפקטיבית. מה שאני חושב, כדי להשיג תמיכה ציבורית ולנסות באמת לקדם ולהשפיע ולא לא ללכת אחורה ולברוח מאחריות המדינה, שאני חושב שזה נושא שאנחנו מסכימים עליו, לספק ביטחון תזונתי לכל אזרח. תראו, ניסינו, סטודנטיות שלי ורן ניסו לקדם הזנה למי שהכי צריך. הכי צריך מבחינה בריאותית, מבחינה נפשית, זה נשים, זה עוברים, זה נשים בהיריון ותינוקות בגיל הרך. זו האוכלוסייה הכי הכי בסיכון, לא הילדים בבית ספר ולא בגן. ניסינו לקדם את זה, לא הצלחנו. התקדם, לא, דווקא לא רוני, התקדם. לא יודע, כמה שנים כבר, 3, 4? שנתיים. והתקדם. צריכים להבין שיש אחריות למדינה, יש זכות, וצריכים לחזור לשפת הזכויות, זה דבר אחד, ולהפסיק עם רק ללכת בנתיב אחד של שפת ההזנה. אנחנו לא בעולם השלישי, אנחנו לא מדינה שהולכת פה לרעב, כן, יש לנו פה מספיק כסף כדי לפתור את זה. דבר שני, צריכים להתחיל לדרוש, להפציע את הבעיה הזאת, להיפטר מהבעיה הזאת שלא הייתה בישראל. היא לא הייתה, עד שלא התחילו הקיצוצים הגדולים והייתה שהאבטלה שהייתה, לא היה לנו בעיה של חוסר ביטחון תזונתי. ביטלו את המפעל הזנה, אחר כך היה לנו שקט. שנות ה-80, שנות ה-90, אף אחד לא דיבר על זה. היום יש לנו בעיה נוראית, בעיה פי 1.5 מארצות הברית, כן? במצב הקשה אפילו כמעט פי 2 מארצות הברית. זה לא יכול להיות. אם רוצים לגייס את הציבור, קואליציה רחבה, צריכים להתחיל לדבר על זה, שזה בושה וחרפה למדינת ישראל, שזה המצב. 20 שנה, יש לנו פעם לא היו נתונים, יש שם נתונים, יודעים בדיוק מה המצב, וצריכים למדוד את זה כל שנה. לא יכול להיות להסכים עם זה. מה זה? זה תודה, רוני. טבע. זה דבר, זה בעיה שאפשר לפתור אותה. תודה, רוני. אלי, המשפט האחרון שלך. אני, למרות שאני בכנסת, אני מתגעגע לתקופה שהייתי בפילנתרופיה. שתבינו, ואמרתי את זה בפתיח שלי. אל תצפו שהמערכת הממלכתית, ממשלה, כנסת וכו', יפתרו את הבעיה. אם לא יהיה לחץ ציבורי,
אם לא תגייסו את חברי הכנסת, תאמינו לי, בלי להשוויץ, אני ככה במשימות. אני, וגם נחמיאס ורבין היא מטורפת, כמה היא עובדת. אז אם לא יהיה לחץ ציבורי, אם לא תמצאו את הפילנתרופ שילווה את ההתחלה, ואני אומר, בלי שחצנות, בלי רש"י לא היה מפעל הזנה, כל המחקרים לא עזרו. אם לא היינו מביאים את הבוכתות הראשונות, לא היה מפעל הזנה. אם לא תגייסו את הפילנתרופיה למטרות האלה, אני יוצא מפה עם משימות שאני לא אגיד לכם שלא תשפטו אותי לרע אם לא אצלח. אבל מהדיון היום פה יש הרבה משימות שאני מודה באשמה, שלא הייתי מודע, זה לא הגיע אליי. ויש מה לעשות. הממשלה, אתם אומרים יש כסף, יש כסף. מה שאין, זה אין יזמות ממשלתית, אפילו חקיקתית שלנו, של חברי הכנסת, כל עוד שלא, הנושא לא מובא לטיפולנו. אתם רוצים שנטפל, בבקשה. אני לא ראיתי אף מחקר שלכם. אני אגיד לכם את האמת, אני 4 שנים בכנסת. איפה? תשגעו אותנו. אל תדאגו, אם לא אני אקרא, יש לי לשמחתי 4 יועצים שהם קוראים אותי בהמלצות שלהם, ובצדק. זאת אומרת, אם רוצים, וזה, אני חושב שזה תפקידך, רן, לשגע אותנו על נושא של ההזנה. אוקיי. לא רק לילדים. לא רק לילדים. חברים, המפעל שלקחו על עצמם עכשיו לקט, אני אמרתי להם, מעל במה את הכנסת, אני לא מקנה בהם. זו משימה מטורפת. לקחו לנו מספרים, 8 מיליארד שקל נזרקים לפח. רק 10% מזה. תארו לכם שזה מגיע לאנשים הנזקקים, ולא תמיד העניים. אני מזהיר. תפסיקו לשים את העניים, תמיד קדימה. העניים יש להם הרבה עוצמות שלפעמים אנשים העשירים אין להם. אבל פליז, תמשיכו ותפעילו ותלחצו, מפני שבאמת, חיים, אני לא מקנה בו. אנחנו כשהיינו רש"י ולידו, אז כשהיה בא ואומר, רשות מקומית אין לה לשלם, הלכנו להחליף אותה. אז מה? הוא צריך לספק שיספק, קודם כל אל תתווכח. תספק מה שמגיע. הוא היה מספק. ויש פה עניין של קומבינות חיוביות, הייתי קורא, אין לי זמן לחשוב על המילים יותר מתאים, של פילנתרופיה מלווה במערכת ממשלתית. שתבינו, המדינה צריכה הייתה לשלם. עכשיו, נקודה אחת שאני לא אוהב, ואני אזכיר אותה כל הזמן, אני שונא שירותים אוניברסליים. כי אף פעם למדינה לא יהיה מספיק לכולם. אז אני מעדיף שהנכד והנין של סטף ורטיימר לא יקבל קצבת ילדים. אני רוצה שהשני העשירונים העליונים לא ייהנו משירותים מסוימים, כולל במפעל ההזנה. לא, התורה. בלי ה-80% שמקבלים ביטוחים משלימים וקונים לעצמם, אין, זה לא אוניברסלי. על הנייר, על הנייר כן. חינוך גם לא אוניברסלי, ואני שמח שההמלצה שלנו בדוח העוני התקבלה על ידי משרד החינוך, והיום הוא דיפרנציאלי, התקצוב. אתם שאלתם על שאלות? כן, דיפרנציאלי. היום לא מתקצבים ילד ברעננה כמו ילד בתיזין נבי. לא, לא, אל תתחיל לשחק, כולם עולים על הכביש. אחד עם מרסדס והשני עם קורקינט. אז מה? זה לא אומר שזה אוניברסלי. אל תוציאו כספי מדינה. ואני אומר, אני נגד קצבאות אוניברסליות של הביטוח לאומי. לא בלידה, מענק לידה, לא בילד ולא בזקנה. ואם היינו יכולים להסב את החסרונות מהסעיפים האלה, להעביר אותם לנזקקים יותר, זה היה טוב יותר. אז האוניברסליות הזאת היא במדינות שכביכול עשירות, כולל צרפת, שהיא בנסיגה בנושא הזה, שתדע. לפני... היא גם כן חזרה. אז אני מציע באמת למכוני המחקר,
אל תתלהבו כל הזמן באוניברסליות, כי זה גם מה שנותן תירוץ לממשלה לא לעשות, כי אתה נותן מספרים כאלה מזעזעים, שהיא יודעת להגיד רק, אין לי, מאיפה אני אביא? אז תלכו בהדרגתיות, תלכו לנזקקים ביותר, תלכו למי שיכול להגיע לשירות, כולל הרשויות. מה שאמר לכם חיים זה החוק. אבל למרות זאת צריך למצוא את הפתרונות של רשויות שמעיזות לא לתת אוכל לילדים שלהם. תודה רבה. אני שמח שהמשפט האחרון של אלי מתאים במידה רבה גם לתפיסת עולמי לגבי האוניברסליות של הקצבאות, ואני יודע, אלי, שאתה ואני במיעוט בנושא הזה. אף כלכלן, בכיר, ואני לא אגיד את השמות, כי חלקם זה דום, לא הסכימו לשבת בצוות, שאמר, שר האוצר, תביא לי את זה, עם תמיכה לא רק שלך, כן, ועדת הללוף, אני הייתי במיעוט, כי כולם היו אקדמיים, רק אני לא. אז הייתי במיעוט, אני מודה. הנה, רן היה איתנו במלחמה הזאת. האוניברסליות, בואו קודם כל ננתח. מה זה לתת לסטב ורטיימר קצבת זקנה? בדיחה. כשאני שאלתי כמה אנשים ברמה, גם לא שלו, אתה מקבל קצבת זקנה, אתה צוחק עליי. איזו מדינה מטורפת שולחת לי קצבת זקנה. כן, עשינו את החישוב. 3 מיליארד שקל כל שנה להפסיק את הקצבאות האוניברסליות. אז אנשים שאומרים כמוך, ואני יודע לכבד את העני, ואני לא יודע, אני בא משם, לא אתן להשפיל אף אחד, לא אני ולא לא אני. אבל אוניברסליות במדינה כמו שלנו, ובצדק, וזה ילך ויהיה בכל המדינות, יפסיקו לבזבז כסף. תודה, חברים, אנחנו חייבים לסיים את הדיון הזה, כי יש לנו עוד כמה דברים לא ארוכים מדי. אז קודם כל רוצה להגיד לכם תודה רבה. שבאת, אתה גם חייב חיים משפט סיום? בבקשה, לא, כי גם אחרת וגם דיברת וגם זה, אז עוד משפט סיום לא יעשה כלום. אחרתי בגלל התחבורה. באחד השלבים שעשינו מכרז חדש על מי הזכיין שיפעיל את תוכנית ההזנה עבורנו, ניגש למכרז, ניגשה חברה, שהתמחתה בתיווך בין מפעלי ההייטק באזור המרכז, הרצליה והאזור, לבין מסעדות. והשיטה הייתה שכאילו היא סוגרת הסכמים עם מסעדות, ואתה כל אחד עד שעה 10-11 מזמין את האוכל שהוא רוצה, או במסעדה, או אצלו, והם מספקים את האוכל. והם מספקים את האוכל, והם ניגשו למכרז, הם נכשלו כי הם לא עמדו בתנאי הסף, אבל אמרתי לעצמי, זה משהו שכדאי לשאוף אליו. ואנחנו לאט לאט נגיע לשם, במובן הזה שהאוכל יהיה פחות אוניברסלי, אלא אנחנו רוצים ליצור מצב שבו הוא ייתן מענה קצת יותר אישי, גם לילדים שמקבלים אוכל מתוכנית ההזנה. תודה רבה רבה. אני רוצה שוב להגיד לכם תודה. אנא יישארו לשבת במקומות. אנחנו נקרין עכשיו סרטון קצר, מי שירצה מהמשתתפים להסתכל. אנחנו עושים 3 דקות סרטון, ואחרי זה גם תהיה, ועוד מעט ממילא גם תהיה הפסקה ארוכה. אז אנא בבקשה. סרטון קצר, קצת אולי לעשות את העסק יותר קליל, כדי שתוכלו לראות איך אפשר לעשות את זה בכל מיני מקומות אחרים בעולם. 3 דקות.
A Canberra school has come up with an innovative way to teach students about healthy eating. Monash Primary in the city's south is taking a grassroots approach with a new kitchen where pupils get hands-on cooking lessons. The school has also established a community garden with students helping to grow their own ingredients. Jessica Nairn reports. From Monday to Friday, this primary school kitchen is a hive of activity. So this one makes fettuccine, this one makes spaghetti. We're making fettuccine. We've had scones, we've had potato rosti, we've had meatballs, we've been making our own fresh egg pasta. With a health promotions grant and a big fundraising effort, the kitchen has transformed from an idea to reality. We had a wet area that was looking very tired and shabby. We thought, why don't we just roof it all out and tis it up and see how we go. Well, almost 2 months in, the students are dishing out 3 Michelin stars. The children are overwhelmingly enthusiastic. I think there's not one child in the school who doesn't want to be part of this program. And by the end of the year, all students will have had at least 1 cooking class. But it's those from lower socioeconomic backgrounds it sets out to help. We have children who come to school sometimes without breakfast. We have children who come to school that don't bring lunch and so forth. And we want them to be able to be sustainable and to be able to look after themselves. There's an emphasis on improving literacy and numeracy skills and a garden to source the ingredients fresh. I just think it's important for them to be exposed to a wide variety of food. A lot of the kids don't get exposed to a lot of vegetables. And what would cooking be without a meal at the end? A lot of the kids don't sit down at home and talk around the dinner table. I think it's important for them to sit together as a social group and they sit and chat and they have a bit of silly nonsense out there, but we still use our table manners and we sit at the table and eat together. Discovering the essential ingredients to a successful meal and life. Jessica Nairn, ABC News, Canberra.